הקטן. יש מקום לצרף אליכם אנשים?
בלי שום קשר. ואז לצאת. כאן, תצלם אותו מופיע בדרך, אל תפסיק לצלם, תלווה אותו לא בדרך. מי? תגיד לי ברגע שזה יותר, אני... שכדאי שנתחיל להמשיך. אחרי שהטרקטור השלישי יופיע,
שקט. חג שמח. בצורת חץ עד הרמקולים.
הבאים אלינו לשדה. אשר אני נותן לכם, והיה כי תבואו לישראל, ואמרת להם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, וקצרתם את קצירה. הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע וכל התור נשמע בארצנו, התאנה חנתה פגיה והגפנים סמדר נתנו. אומר תבואה חדשה, נאגד אגדים, אגדים בר, נעלם אלומות, אלומות בקר. ועכשיו אומר אומר תבואה, כולם נצטרף במחיאות כפיים. נאגד אגדים, אגדים בר, נעלם אלומות, אלומות בקר. אומר אומר תבואה חדשה, שיט קירכם וקצרתם את קצירה, ואהבתם ראשית קצירכם. אומר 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 ראשית קצירכם. אומר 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 ראשית קצירכם. אל שדות הדגן באנו היום הזה, אל שיבולים זקופות העומסות גרעינים. שנת ברכה הייתה השנה הזאת, כי שמיים לא קפצו ידם, והאדמה הצמיחה יבולה, והאדם פה במעשה ידינו. יעלו ויבואו הפלחים עובדי השדה לקצור קציר העומר. אני מזמין לקציר לעזור עם החרמשים את יום מלא. עד, נדב, ניר, עדי, בבקשה. צריך להגיד. קיש, עוד חרמש פנוי. שם, שם, עדי, עדי. עדי, עדי, קדימה. דוד, קדימה. בשבדית. Yes, please, take it.
שירד לו בידיים, בבקשה, מוזמנים. מה עם כל הדור הצעיר שם של דודו וחן ועוז, אביב, אילן? נו, דור ההמשך, בואו. לאיסוף התבואה מוזמנים ראשונה.